ראש השנה, גם רודברג לוקחת את החברות הטובות, עמית פרקש ושבית ויזל, בסיבוב קניות של מתנות לחג ברשת בי, שהיא במקרה גם הפרזנטורית שלה, מגיעות לסניף החדש בתל אביב, ברחוב פרישמן, לוקיישן שמסתדר לאגם גם עם העבודה השנייה שלה. מצד אחד בקלאסי, מצד שני בי, זה בכלל צומת מדליקה. סגור לפינה. אולי אני גם פה אזכיר דירה. ואי אפשר בלי סיבוב במחלקת הבשמים. זה אני סביב. אבל שנייה, לא, עוד לא מריחים, לא שנייה. כן, מה הקטע בו שלא מריחים בבקחה? העובדה שחוש הריח מתפקד אצל השלישייה מצליחה להרגיע שאף אחד לא נדבקה חלילה בנגיף. לפני איזה שבועיים לאלני היה קאקי ולא הרחתי. אז כזה, תופסת את דוב, אני לא מריחה, יש לה קאקי ואני לא מריחה. וזהו, ועשיתי בדיקה, אבל לא היה לי. רק הבת שלה גם תעשה קאקי ולא ילריח. גם נכנסת לתפקיד המוכרת ומתחילה לחפש להן מתנות. לגיסתך, כלואה. מתה עליו. יאללה, תביא לי, אמא שלי תהיה טוב. תמצאי עכשיו ליאיר. אוקיי, יאירוש. אני מרגישה שהוא באזור הזה. נכון. וסידרתי לו את אשתו וסידרתי לו את החיים. אז אני גם אסיר לו בוסם. יאיר, בעלה של עמית, אגם מכירה היטב. היא זאת שהכירה בין השניים במסגרת תפקיד השדכנית שהיא לקחה על עצמה בשנים האחרונות. זה גם עושה לי כזה ריגוש בחיים, אתה מבין? זה כזה קצת מפיך לי את השעמום. לא, א', יש לה באמת אינטואיציות לזה, וב', היא ממש אוהבת את זה. כאילו, אני אומרת לך, אני אוהבתי בהליכות ברחוב ויוצרת אנשים. אני גם אומרת, מחשבה מייצרת מציאות. אתה מבין, התקשרה מה זה בעלך, מה תגידי? לא, תודה. לקראת החג יש ברשת בי מבצעים בכל המחלקות. עמית ואגם מוצאות את עצמן מהר מאוד במחלקה בה הן מבלות הכי הרבה בתקופה האחרונה. תקנית הבננה הוא גם טעים, זה נפלא, זה מתה לו. את מתנת לה את זה? לא יודעת, זה נפלא. תראה את החיים שלנו. שתיים הפכו לאימהות בשנה וחצי האחרונות. פרקש הביאה לעולם את ביתה הבכורה אנה לפני כ8 חודשים, ומאז משוויצה בה בחשבון האינסטגרם שלה. אצל אגם זה קרה לפני 1.5 שנים כשילדה את אלני, ומאז היא עדיין לא חשפה אותה ברשתות החברתיות. שלך עם זה. לא, אבל אני לא שופטת חברות שלי שעושות את זה, אני גם מבינה את זה. זה מה שאנחנו עושות כל היום, כאילו. אנחנו בגינה, אנחנו בג'ימבורי, אנחנו בים איתם, אנחנו בבריכה. זה עולם שלם שאפילו עוקבים שלי באינסטגרם לא מכירים. ולפעמים אני כן רוצה לשתף את המקום הזה, ואז הוא עובר לי. אי אפשר להוציא את המרוקו. אי אפשר, אי אפשר. יש עוד אמונות פלות? אל תגיד כמה התינוקת ישנה. זה כן. איך שאתה אומר שישנה הלילה? וואי, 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 לילה לבן. לילה לבן.